טוב, עכשיו אנחנו רוצים לפני סיום לחזור לנתוני הגיוס שפורסמו אתמול. כמעט אותה כותרת שחוזרת על עצמה בכל פעם שמתפרסמים הנתונים האלה, העובדה שסייני הגיוס לקרבי הם בוגרי החינוך הדתי, אפרופו שיחתנו הקודמת. אז מה הסיבה שהחינוך החילוני מסתרך מאחור? כיצד משנים את זה? למכינה הקדם צבאית תבור, יש את נתוני הגיוס הגבוהים ביותר בארץ ביחידות קרביות. זו מכינה חילונית שפועלת בנצרת עילית, וראש המכינה, עמיחי שיקלי איתנו. עמיחי, שלום, לילה טוב לך. אהלן, ערב מעולה. איך מגיעים להישג כזה? איך עושים את זה? קודם כל, אני חייב להודות שזה לא חוכמה גדולה, מכיוון שלמכינות הקדם צבאיות באופן כללי, בלי קשר למכינת תבור באופן ספציפי, יש הליך מיונים, מגיעים חבר'ה עם הרבה מאוד מוטיבציה, הם מגיעים איתם מהבית. לא, אבל בכל זאת, להיות ראשון זה מחייב, כמאמר הסיסמה. במובן הזה של זה, אני חושב שאנחנו מדגישים את זה. אני זוכר שכמפקד פלוגה ביחידת אגוז, צרם לי שהראשונים בתור הם לצאת לקורס קצינים, הם לאו דווקא בוגרי מכינות. הרגשתי שמשהו שם באופן כללי לא מודגש מספיק, לא מושם דגש מספיק על השירות הקרבי, על תודעת השליחות בהקשר הזה, אלא יותר באופן כללי לחיים, יותר הכנה באופן כללי ופחות ספציפית לצבא. בתבור באופן ספציפי אנחנו אומרים לחבר'ה, א', אנחנו את הבוקר מתחילים ב-6, יוצאים לרוץ, גשם, לא גשם, זה בתור התחלה, ניווטים, שטח, אהבת הארץ, מורשת קרב, אני מחכה לחלק של היהדות, מתי הוא מגיע? החלק של היהדות הוא מאוד מאוד חזק. גם כשאנחנו מדברים על מכינה חילונית, אתה אומר. כן, גם מכינה חילונית, אני חושב שכל הנושא הזה של מדינת ישראל, של המבט הזה על יהדות, כמשהו שדתי חילוני הוא פשוט הם כל חטאת של החברה הישראלית. מה הקשר, ריבון עולם, מה הקשר? אנחנו יהודים, היום זה יום חג עבור כל יהודי. לא, אבל אני שואל את עצמי, מה אומר לך החניך אצלך במכינה, שהיא בהגדרה הזאת מכינה חילונית, ואתה בא אליו עם איזשהו תוכן שהוא דתי, אומר לך, לא, חביבי, אני באתי למכינה חילונית, אני לא רוצה לשמוע את זה פה. אז אנחנו היום ביוד ט' כסלב, שזה, כן, יום שחרורו של אדמור זקן מהכלא, והחבר'ה, אני אומר לך, מכירים ניגונים חסידיים, ושרים ניגונים חסידיים. במכינה חילונית. במכינה חילונית. הם הכי אוהבים את הניגון, אגב, של הצמח צדק, והם שרים את זה בלעת, שלא היה מבייש, חסיד בוויז'ניץ, וקוראים מסכת אבות, ומתעמקים בדברים האלה, ואין שום בעיה, ואף אחד עוד לא חזר בתשובה, ולא קרא שום דבר הדתתי, או המילה החדשה הזאת עוד לא התרגלתי אליה. לא, אבל כשאתה לוקח אותם לפעמים, עושים, שמעתי סופי שבוע, אצל משפחות חרדיות לפעמים פה ושם, כדי לראות את המציאות, לא צועקים לך, הדתה, הדתה, מה אתה עושה לילדים שלנו? אנחנו הולכים למשפחות החרדיות, שהן בשר מבשרנו, אחינו החרדים, אנחנו פועלים לקירוב לבבות, עם כל יהודי באשר הוא בארץ ישראל, וגם עם לא יהודים אגב, ואני לא פגשתי חניך שלי שבא ואמר לי על תוכן יהודי או על מפגש עם חרדים שזה הדתה. אמרו לי, שמע, אני לא מתחבר עכשיו למה שהבחור החרדי הזה אומר, ויש לנו ויכוחים כאלה וויכוחים אחרים, אבל המסר שעובר כחוט השני לאורך השנה, עם אנחנו, עם אחד, והאנטי הזה, שאנחנו, זהו, מה שנקרא, זה איסטרה בלאגינה, קישקריה, והמבין יבין. תגיד, בחצי משפט, איך מרחיבים את זה, שנראה את הדבר היפה הזה, כמו שקיים בתבור במקומות אחרים? איך מרחיבים את זה? אני חושב שקודם כל, יש פה את הרמה של רמת המדינה, רמת משרדי הממשלה, אבל אני אגיד את התשובה הכי אותנטית, אני חושב, אבא ואמא. אבא ואמא, קחו אחריות על החינוך, ותנו יהדות וציונות, בבית, קחו את הילד לטיול, תקראו לו פרשת שבוע. אני קורא לילד שלי כל שבת פרשת שבוע. מה רע? מה הבעיה? לא קרה לו כלום. עמיחי שיקלי, תודה רבה לך שבאת אלינו, דברים חשובים, תודה. כיף.